הרבה מטופלים באים אליי ושואלים אותי, האם הטיפול מתאים להם, כמה טיפולים הם צריכים לעשות, האם כדאי ללכת להשתלה. אז בואו אני אראה לכם מה אני עושה בתהליך של האבחון ולדעת מי מתאים וכמה טיפולים צריך לעשות. כל בן אדם שמגיע לפה, אנחנו בעצם עושים לו בדיקה מאוד מאוד מדוקדקת, לראות מה מצב הספיקים שלו וכמה ספיקים יש לו והאם אפשר לטפל בהם ולהחיות אותם. אז אני אדגים על עצמי כרגע, אצל גברים מפרצים זה דבר מאוד מאוד שכיח. אני אראה לכם מה קורה במפרצים שלי. שימו לב, למעשה אני מצלם כרגע את האזור של המפרצים שלי, ואתם רואים קודם כל שהקרקפת פה היא מאוד מאוד גרויה. התהליך הדלקתי הזה גורם בעצם לשיער שלנו לנשור. אז אני ככה רואה קודם כל מה מצב הקרקפת, מצד שני אני גם רואה מה מצב סקיקי השיער. אז אתם רואים פה זקיק עם שערה כבר חדשה, דקה, שהולכת לנשור. להבחן זה את מספר הסקיקים, מצב הסקיקים, ולראות האם אפשר לטפל ולשפר את הצמיחה של השיער. אני אראה לכם אזור תקין, כדי שתבינו שאפשר בעצם להגיע למצב מאוד מאוד טוב אחרי טיפולים של סקיקי שיער עבים, יפים וחזקים, כמו שרואים בתמונה כאן. אז אם אתם רוצים לדעת מה התוכנית הספציפית שמתאימה ספציפית לכם, תגיעו אליי לייעוץ בקליניקה, נבדוק אתכם ונתאים לכם תוכנית אישית.